יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, אשר חרפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים, וחמדת הגבורה, וקדושת הרצון, ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. העץ שבגינה שלנו לא שרד, נשרף כולו בבוקר מקולל אחד, והגינה עומדת יתומה, ולא נותר מי שישקה בה את האדמה. ומי ישיר בטקס בקיבוץ, ומי ירקוד במעגל על הבמה בחוץ, מי יקשה טרקטורים ועגלות, ומי יקצור את החיטה שבשדות. נכתב על ידי דורון טלמון. אין זו ההתכנסות יורדניה. בשעה זאת בקיבוץ העומר מתקיים טקס משותף בהשתתפות קהילת דפנה הראשונה לאזור התימן. כבר יותר מחצי שנה אנו עקורים מבית, מפוזרים ברחבי הארץ. מאז טבח 7 באוקטובר והמלחמה שפרצה בעקבותיו, אולי המלחמה הקשה ביותר בכל ההיסטוריה היישובית שלנו, אנו בסערת נפש. הלב מתקשה להכיל את גודל השבר ואת מחיר הדמים העצום שהמלחמה גבתה מאיתנו. לפני שיונפו הדגלים ויחלו חגיגות העצמאות ה-76, שוב נעצר העם להתייחדות, נעצר עם הדגלים בחצי התורן. בשדות ובגנים מסרב האוויר לוותר לקיץ, והפריחה עכשיו משגעת. זה הזמן מדי שנה שבו קמים לחיות ליום אחד אלפי צעירים שנפלו במלחמות ישראל. בכל קהילה בישראל מדליקים הערב לפיד של זיכרון. 24 נופלים שלנו עולים מן המלחמות ומנתיבי השליחות והשירות. הם באים ומתיישבים בינינו, פנינו מול פניהם. רובינשטיין שלמה נרצח בדרך לפלוגה בגבעת מיכאל, בן 28 בנפלו. טנקל זליג נפל כחייל במלחמת העולם השנייה
34 בנופלו. ברלינגר יעקב נפל בליל הגשרים שביצע הפלמ"ח לפני מלחמת השחרור, בן 31 בנופלו. בן יהודה שלמה נפל בנאות מרדכי בליל עלותה להתיישבות, בן 34 בנופלו. ינאי חיים נהרג בעת תמרון שנערך בדפנה לפני מלחמת השחרור, בן 37 בנופלו. פולין דוב נפל במלחמת השחרור כמגויס צה"ל, בן 27 בנופלו. לבנוני אברהם נפל בהפגזה על דפנה במלחמת השחרור, בן 37 בנופלו. איסקוב ז'אן נפל בהפגזה על דפנה במלחמת השחרור, בן 18 בנופלו. שלמה יחזקאל נספה בתאונת דרכים בעת שירותו הצבאי, בן 21 בנופלו. קויפמן ירחמיאל נהרג בעת שירותו הצבאי, בן 18 בנופלו. קוטון עובדה נהרג בתאונת מטוס אימונים בחיל האוויר, בן 20 בנופלו. לכל אחד היו פניו ושמו ושם משפחתו. לכל אחד היה סיפור חייו, וישנו סיפור נפילתו. לא היינו לידם במקומות שהם נפלו, אבל כמשפחה, כחברים, כבית, היינו עמוק בלבבם ובעיניהם עד שחדלו. מדמויותיהם נשארו לנו רק השמות החקוקים על הלוחות. פרידמן יהודה נפל בקרב עם הסורים ליד כפר סאלד, בן 22 בנופלו. גייר מאיר נהרג בתאונה בדרכו למבדקים לקראת הגיוס, בן 18 בנופלו. פייגלסון מאיר נפל בהפגזה על ראש פינה במלחמת ששת הימים, בן 52 בנופלו. קוטון אורי נפל בקרבות העיר העתיקה במלחמת ששת הימים, בן 30 בנופלו. מלמד משה נפל בפעילות מבצעית בבקעת הירדן, בן 20 בנופלו. סופר דוד נפל בקרבות ההתשה ליד תעלת סואץ, בן 21 בנופלו. בורנשטיין ראובן נפל באבו רודס במלחמת יום הכיפורים, בן 31 בנופלו. חודש דניאל נפל ברמת הגולן במלחמת יום הכיפורים, בן 31 בנופלו. צולמן מאיר מרק נפל בתאונה בדרך לסיני במלחמת יום הכיפורים, בן 25 בנופלו. ברודצקי מוישי נפל במלחמת שלום הגליל, בן 29 בנופלו. בורנשטיין רונן נספה בתאונת דרכים בעת שירותו הצבאי, בן 19 בנופלו. קרבלי דני נספה בתאונת דרכים בעת שירותו הצבאי, בן 20 בנופלו.
טוביה סירקין נפל בעת שירות מילואים, בן 47 בנפלו. כפר קטן ורשימת נופלים ארוכה. זהו הגורל הישראלי. סיפורה של המדינה וסיפורה של דפנה נצרפו בזהב החיים שיקירינו הגישו לנו במותם. מלבלבים יצאו מהבית, 24 חברינו ובנינו. חסרי חיים הם שבו הביתה. כל דבר שצומח וחי כאן ניזון מלבלובם של מתקן. צרורים יהיו וצרור חיוב. השיר שיושמע עכשיו מבוצע על ידי אור שיר רבה אחרת. שהוא בלב זועק חזק אל השמיים. החיים עוד לא חזרו למסלולם. הפצעים עדיין לא הגיעו, אולי זה יישאר אולי צריך לתת לזה עוד זמן. מה יהיה ימים יגידו, אולי צריך לתת לזה עוד זמן. צריך
עם זאת הינה, כתבה בז'אן מטור, משוררת טורקיה, ילידת כורדיסטן. מדברים על ארץ לא קיימת, על שפה לא קיימת, על אחווה, ואין דברים, מילים עין. ואם נועדנו להבין את העולם, מי הסביר את המוות, את נשימות ההרים, את האפלה היורדת? מי הסביר מה צומח בחלומו של ילד? מי? כנפי ציפורים מרפרפות אליי, הישר ממשל עתיק, קרבת הגוף לאבן, שעליה מספרות נשים זקנות. אני מקוננת, אין כל שאלה, ואם רדת אפלה מעבר להרים, כל מי שעולה בזיכרוני מביט בי בייסורים. אם זו קינה, הבכי טרם החל. בשירת התקווה הייתה תם טקס ערב יום הזיכרון לחללי צבא ההגנה לישראל ופעולות האיבה. עקב המצב, השנה חדר הזיכרון לא יהיה פתוח. משתתפים בצער המשפחות כולם. מחר בשעה 11 יתקיים הטקס המצומצם בבית העלמין.